אני לא נגיד את זה. אני לא נגיד את זה, לא יכול שזה יכול אליו. אני רוצה עוד ישראל את זה על הצד. מה, תביאי, שתגע. אנחנו נמצאים על רכס הדמון, הולכים לאורך הרכס מדרום הר כביר, הר עיבל, אופן רכס הדמון הגדיד, והולכים אחרי הטיפוס ארוך ו... פה אתם רואים, כל הרכס הגדול הזה, זה רכס העמוד. שמה, מאחורי כל הרכס, זה עם השלוש אנטנות. פה בעצם זה מקום, יישוב ערבי, שמגדל שדות חקלאיים, ואתם יכולים לראות פה הרבה בתים של ערבים צפופים, וגם לא כל כך... איזה נחל זה? זה נחל תרצה. אנחנו על התמון למעלה. ריבוע תנו צמודות של על התמון למעלה. ופה ברחוק אנחנו רואים את הר עיבל, רכס הר כביר והר עיבל. דבר ראשון, אני אין לתאר את ההתרגשות, לא ציפיתי שזה יהיה כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה אנשים שהולכים, אז באמת החלום זה לחבר את האנשים למרחב הזה, שהם ירגישו בני בית, אז תודה לכם באמת, מעומק הלב. נתחיל בסקג, אחר כך נבין מה אנחנו רואים מסביבנו, כי זה תא שטח שכמעט אין זווית אליו. אתה רוצה זה, כאילו לתפוס איזה זווית? טוב, אני מסתובב, אני גם מסתובב, אני גם מסתובב. אז אנחנו נתחיל מסקג, בעצם אנחנו נכנסנו פנימה מזרחה מתא השטח שאנחנו מכירים בדרך כלל על ציר אלון, ואנחנו מערב וצפונה מתא השטח שאנחנו מכירים שאנחנו נמצאים בגב ההר. אתם תסתכלו לי שאני קצת אשתהל עכשיו. בקיצור, התא השטח הזה זה תא השטח שכמעט אנחנו לא רואים אותו, והוא גם יפהפה וגם מעניין מאוד. קודם כל במהלך הדרך אנחנו שמנו לב להמון נטיות של שיטה מכחילה, להמון עיבודים, פריצות דרך, הם דברים שהם לא עושים שכל, כן? מעט מאוד חקלאים, הם עם היגיון חקלאי, היו עולים לשתול זיתים על קיצור גבעה מקריחה, זה לא משתלם. מי פרץ הדרך? תסתכלו מתחתנו, אז יש כאן המון המון פעילות של הרשות הפלסטינית, שהמטרה שלה זה לייצר מרחב שלא נוח ליהודים להיות בו. והמטרה של הסדרת טיולים האלה, מטרה של זה שאנחנו פה ביחד, זה לתת מענה לדבר הזה, לבוא, להסתובב, לא באווירה מלחמתית, להרגיש בני בית בארץ הזאת, להרגיש שייכים, בשביל זה אנחנו כאן. אנחנו נמצאים על הר תמון, נ"ג 590, אנחנו לא התקדמנו לפסגה הבאה, כי ממש הכפר תמון שאתם רואים, מימין לטיפה עם האנטנה, ממש מטפס עד האנטנה. אז כדי למנוע חיכוך, אנחנו נסתפק בתצפית מפה, שיצטרכו להאמין לי על הדברים שאנחנו לא נראה. אז ככה, אנחנו נמצאים על הר תמון. הר תמון הוא אחד מרכסי מזרח השומרון. אפשר לראות, הם מדרום לנו, הר עם מגדל גבוה, זה מצפה אלומות, הם ברכס איתמר. אתם רואים אותו? מצפה שלושת הימים. אחר כך אנחנו רואים את מדרום לנו, את רכס כביר. אפשר לראות מימין את האנטנות, רואים את האנטנות? רואים את קבר השייח כיפה מימין להם? רכס אחר כך, אפשר לראות שלוש אנטנות, זה הרכס הכי גבוה באזור. זה רכס עיבל, אתם מזהים? רדו מהאנטנה הכי ימנית, רדו ללמטה, מדרגה אחת. אתם רואים שבין, יש את הקו בתים אחרון, ומעליו יש מדרגה קטנה, מקביל לאנטנה הכי ימנית. אתם מזהים מה אני אומר? האזור הזה זה מזבח יהושע בהר עיבל. בין העיבל לבין הכביר אתם רואים שיש ציר שיורד בוואדי, הוואדי הזה נקרא נחל ואדי רוקד. אתם רואים שהכביש יוצא ממש מתחתנו, אתם רואים שהוא חצוב כזה, נכון? יש שם חציבה חדשה לבנה. אם אתם הולכים מהחציבה החדשה הלבנה הגדולה שקרובה אלינו, נכנסים עם הציר לתוך ואדי רוקד, אנחנו יכולים לראות את עינות בידן. הם עינות בידן, מענות אדירים, הם המון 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 שפע של מים. נזכרים במשנה בתור מקום שמגדלים את הרימונים הכי גדולים שיש, רימוני בדן, במשנה בכלים.
הם ואדי רוקד, בעצם הם מהווה את הדרך שנקרא דרך מבוא השמש, שמחברת את שכם ובעצם את גב ההר על עמק תרצה שנמצא מתחתנו, אתם רואים אותו? נחל תרצה, זה איפה שאתם רואים את המיוערת הקטנה הזאת, יוצא החוצה אל אדם העיר אשר מצד צורתה, מה שאנחנו מכירים בתור גשר דמיה, זה הדרך שמחברת, דרך מזרח מערב, דרך מבוא השמש, כי היא מגיעה מאיפה שהשמש באה, והיא מחברת את, את גב ההר, את השומרון, מזרחה אל עבר הירדן. אנחנו יכולים לראות, תראו את האיקסים האלה על מורדות הכביר, אתם רואים את העיבודים האלה? פתיחות שטח, יש כאן המון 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 פעילות שהמטרה שלה זה באמת תפיסת שטח ושנרגיש לו שייכים, ואנחנו פה גם כדי לראות את זה ולחוב את זה, ואולי בשלב הבא או הרחוק מישהו מכם מספיק יחב לו כדי שהוא יעשה עם זה משהו. ממשיך עם הרכסים, אתם זוכרים את הר עיבל, לכו למזבח, קחו אגרוף ממנו, אתם רואים כפר כיפה כזה שהוא ממש כל הכיפה שלו עגולה כזאת ומצופה בתים, מזהים אני אומר? ממש אם אתם רואים את הזית שמולי, אז מעליו הכפר הזה נקרא תלוזה, תלוזה משמר את השם תל לוז, זה הר השקדים, עיר השקדים, יש שם באמת הרבה גידולי שקדים, לא יודע את כל השמות של הכפרים על הרכס שמולנו, בגדול זה צריך להיות הציר השמליה משמאל לתלוזה, אתם רואים כפר כזה שהוא נמצא לרכס בין תלוזה לבין העבל, זה הצירה, זה אזור שאני לא יודע לנקוב בשמות של הכפרים שלו, מתחתנו אתם רואים את הכפר תמון, רואים איזה עיר ענקית, הוא מטפס ממש עד אחורי האנטנה הזאת, הכפר תמון יושב על המפתח של הבוקיה שנמצאת בינינו לבין רכס גדיר שראינו אותו כל הדרך, הרכס שמצפון, אחרי רכס גדיר אפשר לראות משמאל את הר בזק, הכפר שנמצא בין הגדיר לבזק, אתם רואים כפר במפתח גדול, הם מדרום אליו לכיווננו, אפשר לראות לוח סולרי ענקי כזה, שדה סולרים? מזהים אני אומר? אז מה שנמצא מעל הלוח סולרים זה הכפר טובס, טובס הוא קשור לטבץ, הוא משמר את השם טבץ, כשטבץ מזוהה, לכו אתם רואים את הסולרים, קחו אגרוף ימינה, אתם רואים תל, גבעה חשופה כזאת, תל עתיקות? מזהים, זאת חיר בית עינון, חיר בית עינון זה מזוהה כטבץ העתיקה, טובס משמר את השם טבץ. לא יודע להגיד. משמאל, משמאל לטובס, אתם רואים את, את הגבעה המיוערת הזאת, זה מאלוני סיריס, נחל עירית, היה שם פעם מאחזות נחל, ממנה צפונה אנחנו כבר יורדים לעמק ישראל. עכשיו תשימו לב, אני אומר את זה ב-90%, אבל תסתכלו בין הבזק לגדיר, אתם רואים הר ירוק? שאתם רואים את הדבר הזה? גבעת המורה, מעולה. עכשיו תבינו שאנחנו מטר מעמק ישראל, ממש עוד שנייה שם. גבעת המורה אתם מכירים, מבדילה בין שתי החלקים של עמק ישראל, אז מדליק לראות אותה מפה. אם תלכו לצד השני של בזק, אתם תוכלו לראות רכס בנוי בצד הימני שלו, והולך נהיה שיפולים ירוקים שמאלה, מערבה. מזהים? מעולה, נצרת ואזור מגדל, מגדל העמק שם שמאלה. נוף אלית, נוף... כן, מה שאמרתם? רואים בגליס, נוף הגליל. ליד קציר, שם. כן, זה גדר הפרדה. אתם רואים, אתם רואים את נחל, את אלוני סיריס? הגבעה המיוערת שנמצאת משמאל לטובס? כן. לכו ממנה שמאלה. אתם רואים שיש שם קו, הם... אתם רואים את גדר ההפרדה בעצם, ציר פתוח חזק? כן, לא, לפני המחצבה. בין המחצבה לבין הרכס המיוער, סיריס, יש לנו מפתח שאפשר לראות בו בצד הימני את גדר ההפרדה באזור של רכס אמיר, אזור היכן. מי שראה את גדר ההפרדה? כן. אנחנו הולכים פה על דקויות, אז אם אתם מרגישים שאתם לא איתי, נתקדם הלאה. לכו שמאלה מגדר ההפרדה, בתוך המפתח. אתם רואים רכס לפני המחצבה, ברחוק. רכס שהוא לבן כזה? כן. הרכס הזה זה הרכס שתוחם את עמק דותן מצפון. טוב, אז אני חושב שנתנו לו פה... שקק די מגניב שמאפס אותנו במרחב, נכון? אז עכשיו אולי נצלול קצת ל... כן, נתנו פה, נכון? אתם קולטים כזה איפה אנחנו נמצאים? משמאל, אפשר, מאחוריכם. אפשר לראות את הסרטבה? מזהים את קרן סרטבה?
וממזרח לנו הם נוכחים נפקדים, אבל מאוד נוכחים במה שאנחנו נדבר עליו עוד דקה, זה הרי הגלעד. אז עכשיו אפשר לשבת? נורי, הוא אמר מסגר. מה מסגר? רואים את הרב ורוני. כן, מסגר. לא, לא, לא. מסגב לא רואים, אבל אפשר לשבת כזה, נראה לי. ניכנס עכשיו לתנך, מי שיש לו, אז אפשר לפתוח. הר תבור, יש לך? הר תבור לא רואים. הרי מירון, זה הרי מירון. זה הר תבור. זה המירון. זה גבעת המורה. גבעת המורה, זה גבעת המורה. כי מסתיר את זה. תודה. יאללה, אז אפשר לשבת, וכזה מי שיש לו קשב, נרד טיפה לפרטים. אני חושב שהמיוחד בנקודה הזאת... על תלבידן ועל רס רמלים. המיוחד בנקודה הזאת, שזה אזור שבאמת... זה זווית שאין לנו כמעט אף פעם. אנחנו לא מכירים את הזווית הזאת, נסתכל על המרחב. קודם כל זה יפה, וזה מראה לנו כמה אנחנו חיים בתאי שטח מנותקים. כאילו אנחנו אומרים, בוא נעביקה, היא ממש מנותקת מעמק ישראל. זה צריך לעשות וחד סיבוב. השומרון הוא ממש מנותק מהעמק. כל הסיפור פה ממש מחובר. אז מי שבא לו לפטפט מוזמן ללכת הצידה. אנחנו הולכים עכשיו להדרכה של איזה... 10 דקות, רבע שעה, טיפה קשב, טיפה תנך. רשאים לשבת. ונתקדם הלאה. דבר לאט. עליי. יש פה פרופסור לתנך, ראש החוג למקרב. וואי וואי וואי, לאן הכנסתי את עצמי? לא לוקח אחריות על שום דבר. כל מה שנקרא לדעתי האישי בלבד. אחד הדברים המעניינים שאפשר לראות הם... עד שתתיישבו, אז אני נותן טיפה סקירונת גיאולוגית, מה שנקרא תופינים. בעצם רכסי מזרח השומרון שאנחנו רואים אותם הם איתמר, אלון מורה, תמון, גדיר, רס אלבד. הבזק הוא כבר לא חלק ממערכת השבירה הזאת. זה בעצם שבירה של כמר תרצה, כמר פארה. כמר פארה, דמיינו, הוא רכס הרים, הם נקניק ארוך כזה, ויש פעילות שבירה טקטונית ששברה אותו הם לרכס של רמות, הם סדרה של רמות נטויות. עכשיו כשאני אומר רמות נטויות, אני מבקש מכם לחשוב על סדרה של רמות נטויות מקבילה. מכירים את רמת צבעים שיורדת לנחל יששכר? מכירים את מנחל יששכר רמת... לא, עוד לא... רמת צבעים לנחל יששכר הם כוכב הירדן יורד לתבור, רמת צירין יורד ליבניאל, הם מיבניאל יש לנו את רמת פוריה שיורדת לבקעת ארבל, בקעת ארבל למגדל יורדת עוד רמה, נכון? סדרה של רמות נטויות שזה נראה כזה ככה. שימו לב, דמיינו, תחשבו על כוכב הרוחות או על הר ארבל, זו דוגמה קלאסית. אנחנו רואים רמה נטויה מאוד תלולה לכיוון צפון מזרח, מאוד מתונה לכיוון דרום הערב. מי שמכיר את אלון מורה, איפה פה החבר'ה של שיבת אלון מורה? כשאתם מסתכלים מאלון מורה צפונה, איזה מתלול אתם רואים? מטורף. כשמסתכלים לכיוון בית דג'אן, איזה מתלול? מתלול מתון יותר. אם אני אנסה שנייה לדמות את זה, כן? אז דמיינו שיש לנו כמר כזה, כן? והזווית היא ניתה כזאת, יש כאן שבירה שפתחה את זה ככה. עוד שבירה. בנות, אם בא לכם לדבר, זה ממש אחלה, רק קחו כמה מטר, כי זה קשה לי, בסדר? אז הסדרה הזאת של הרמות נטויות, זה בעצם סדרה שממשיכה מרכס איתמר, אמרנו, תלול צפון מזרח, מתון דרום מערב. הדבר הזה ממשיך, אתם מבינים למה? ברמות הנטויות של מזרח הגליל. תשאלו אותי שאלה טובה, אבל פה אנחנו רואים רכסים, ושם אנחנו רואים רמות שאפשר לאבד, נכון? חבר'ה חורשים שם, הרבה הרבה יותר מתון. והתשובה היא שאנחנו מדברים על כמר אחד. כמר אחד שעבר שבירה אחת, ולכן השבירה היא באותה הזווית. תלולה לצפון מזרח, מתונה לדרום מערב. תיקו לעף, שבאב! כיף חלקו! ג'ובה מוברכה! מה סלם! בקיצור, אתם איתי, הרמקול עדיף? כן, כן. מעולה. אז אתם שואלים אותי עכשיו, רגע, אתה כאן מדבר איתי על רכסים, ורמות נטויות זה דבר אחר לגמרי. פה אי אפשר לאבד שום דבר, בטח שלא במפנה הדרומי של איתמר. שם זה משהו הרבה יותר מתון. והתשובה היא שאנחנו מדברים על רכס אחד, על שבר אחד, וההבדל נוצר מבזלת הכיסוי. בזלת הכיסוי של דרום הגולן, שאתם מכירים אותה מאבני איתן, מרמת מגשימים, שאפשר לזרוע שם שדות, היא התרוכחה מספיק, היא עברה מספיק בליה כדי שהפכה לאדמה טובה. בזלת הכיסוי הזאת מכסה מהצד השני של השבר את הרמות הנטויות. דמיינו שהאזור הזה
הרכסים שלנו היו מצופים, אם זה עוגת שוקולד, אם זה עוגת ביסקוויטים, מצפים אותה בשליחתה ענקית של שוקולד, כן? כדימוי, כמשל לבזלת. זה מעגל את הצורה, נכון? קצת כמו גבס, שפחטל כזה. אז המקבילים של הרכסים האלה, זה רמות הנטויות של מזרח השומרון, של מזרח הגליל. וכאן מה שאנחנו רואים, זה את אותו דבר, פשוט בלי בזלת הכיסוי. בלי המכסה שוקולד הזה שהתרוכח כל כך שהפך לאדמה טובה. עד כאן הקדמות, עכשיו נצלול... מבואות. כן, מבואות. עכשיו נצלול טיפה יותר לעומק. סליחה? לפני שאנחנו צוללים לעומק. אתם מבינים שבגלל שהיה פה שבר והתרוממות של המדרגה, בעצם נחשפות שכבות מאוד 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 קדומות. דמיינו שאם שתי ידיים שלי מקבילות, אתם רואים? ואז היה שבר שהרים אותה ככה, מבינים את הדימוי? קולטים? רמה הר ישר, שבר, שיצר לי את ההר שמימיני. מבינים מה אני אומר? אז איזה שכבות נחשפות פה? אם בהתחלה נחשפות, השכבות הן עליונות, השכבות שנחשפות פה הן מאוד מאוד קדומות. וזאת הסיבה שמולנו ממש אפשר לראות, הם... תקול האפי! בוא נעשה, סקודה שלי. בקיצור, כן, כן, היא בחלפים כבר. אם תסתכלו שמאלה, כבר אי אפשר לראות את זה, אבל תשימו לב כשאתם בהליכה. יש כאן מחצבות שנקראות רס רמלי. רס רמלי, הם רמל זה חול. רמלה, עיר החולות, רמלי השכונה בעזה, גם החולית. אז בשכבות האלה נחשפות, זאת אומרת, בתחתית ההר נחשפות שכבות קדומות. איזה שכבות? שכבות שנקראות קורנוב, משקע יבשתי של סלע חול. מה שאתם מכירים, חולות צבעוניים במכתש רמון? עכשיו תדמיינו, במכתש רמון נכון יש מצוק גדול, מתחתיו חול ים, חול צבעוני. דמיינו פה את המקביל, מכתש מצוק גדול, ומתחתיו נחשפות השכבות של החול ים. החול הצבעוני הזה בצבע סגול מדהים, בדיוק כמו במצפה רמון, הולך לשקי חול שמוכרים לבטון, שזה חבל, אבל זה מגניב. כשאנחנו מסתכלים מאחורי הגבעה, אתם תצטרכו להאמין לי, כי רואים רק את הפעתים הדרומיים של מוחיים פארה. מוחיים פארה הם איזה מחנה פליטים שיושב על מעיינות מאוד מאוד גדולים, לידו נמצאת העיר תרצה, התל שאנחנו מזהים בתור העיר תרצה. תרצה עיר מאוד מאוד משמעותית, ואנחנו ננסה לגעת פה להבין מה שנגע אלקנה קודם, מה גורם לשינוי עיר בירה. כשאנחנו מסתכלים על שינוי עיר בירה, זה לכאורה נראה מהלך מנהלתי. אבל אני רוצה לטעון, ויסלחו לי, קיצור, זה רק טענה, שיש מתח גם בין ערים. ערים הן מייצגות מתחים שונים בתוך חברה. וכשבירה עוברת ממקום למקום, זה מייצג הכרעות שונות בעם. אם מישהו בבקשה, ממש. כאילו, ממש אני צריך את הריכוז, בסדר? אם מישהו יבוא ויחפרו את התקופה הפוסט-מודרנית, הוא יגיע לאיזשהם מאגרי מידע, הוא יבין שירושלים ותל אביב זה לא רק ערים. ממש בבקשה, זה ממש חשוב לי, תודה. אז מישהו שיחפור את התקופה הפוסט-מודרנית, הוא יבין שירושלים ותל אביב הם לא רק שתי ערים שונות שיש בהם מאבקי כוח, זה שתי אופעים שונים, שתי חברות אולי שונות. ואנחנו ננסה להתבונן בזה במעבר בין תרצה לבין שכם. אנחנו יודעים ששכם נתבונן במעבר, אנחנו יודעים שממלכת ישראל בתקציר, הבירה היא שכם. שכם, תחשבו, היא יושבת מאחורי הר עיבל, בין העיבל לבין הגריזים. שכם יושבת על צומת דרכים מאוד משמעותית. דרך מבוא השמש, שאנחנו רואים מתחתנו, מחברת אותה מזרחה לעבר הירדן, דרך נחל תרצה. דרך ההר מחברת אותה דרומה. דרך עמק לבונה ועמק חווארה, כביש 60 שאנחנו מכירים, מחברת אותה לירושלים, ומעבר הערים בין העבל הגריזים מחבר אותה לדרך הים. צומת דרכים שבה אתה יכול לפנות ימינה, שמאלה, מזרחה, אתה יכול לפנות דרומה, צפונה, דרומה לירושלים, מזרחה לגלעד, ומערבה לדרך הים. עובדה מעניינת היא ששכם הפלסטינית, שכם הערבית, היה לה שתי כיווני צמיחה שונים. בתקופת השלטון הירדני שכם גדלה לכיוון דרך מבוא השמש. יש בנייה עצימה לכיוון של, אם אתם מכירים, מאסקר, מחנה אסקר,
הם ויישובים בכיוון, בכיוון הזה, צפון ומזרח. כשהשלטון עבר לשלטון ישראלי, הבנייה התחילה להיות לכיוון השני. זה לא שלא בנו בצד השני, אבל עומס הבנייה הוא הרבה יותר לכיוון השני, והסיבה היא שאנשים בונים לכיוון שהם הולכים לעבוד. הסיבה שאנשים בונים כדי להיות הראשונים בחנות החנויות, במקום שהשיירות עם הכסף מגיע ממנו. זאת אומרת, כיוון הבנייה, כיוון ההחלטה לאן הולכים, הוא מבטא הכרעה חברתית, עסקית, ואני רוצה לטעון שהיא יושבת גם על הכרעה ערכית. אז כשיוסף, כביטוי לזה אנחנו יכולים לראות את יוסף, הוא יוצא, אבא שלו שולח אותו מחברון, מחברון אתה עולה על חלחול, נכון, יש לך ציר אחד, אין לך את הפנייה לדרומה יותר, כאילו צומת מקבילה בדרום, יש לך את הציר המזרחי לסוסיה ומעון, נכון? ויש לך ציר מערבי לבית חגי? בהקבלה פה יש לך ציר מערבי וציר מזרחי. משם אין לו טעויות, הוא הולך צפונה, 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 הוא מגיע לשכם, הוא טועה בשדה. כשהוא טועה בשדה, למה הוא טועה? כי פעם ראשונה יש לו ימינה או שמאלה. פעם ראשונה הוא צריך לבחור. אז הוא פוגש איש, הוא אומר לו את החי אני מבקש, אגיד הנהליה איפה הם רואים, עד עכשיו, אני אומר אם זה לא בגבעה הזאת, זה בגבעה הבאה. אני ממשיך על דרך ההר, פתאום פה איתו יש לו. אז הוא עונה לו, שמעתי אומרים, נלך עד אותיין. אז לאן הוא לוקח? נכנס בעמק שמאלה, רץ על הוואדי, מטפס על, על הרכס של חומש, ונכנס לעמקים, הדרך מערבה. הדילמה הזאת של שכם כמקום מחבר, היא באה לידי ביטוי בכמה מקומות. שאלה כנה, אתם מעדיפים שאני אפתח בתנך וזה ייקח יותר זמן, או שאני אצטט באופן כללי וזה יזרום? כללי. אז תצטרכו לסמוך עליי, וזה לא עם הפסוקים, זה פחות טוב. מאוחדת. שנייה, שאלות אחר כך, נגיע, בואו נסיים את הנקודה, בסדר? אחר כך בהליכה. אז אני רוצה להגיד ככה, בעצם המתח הראשון שאנחנו יכולים להגיד בממלכת ישראל, אחרי קריאת מלכות שלמה, הנביא קורא את המעיל של שלמה, והוא אומר, קראתי את מלכות השם מעליך, נכון? של? של אחיה. של? רגע. של ירובעם. תודה, של ירובעם. הנביא קורא את המייל של ירובעם. עכשיו, אני מצפה ממנו... הנביא אחיה. תודה. תודה, היא מכוכב השחר, היא מבינה. אז... נכון, גם. הנקודה היא שכשהוא קורא את מלכות, את מלכות השם מעל ירובעם, הוא קורא אותו לעשרה חלקים. כלומר, הוא לא קורא אותו לשתיים, הוא אומר, והחלק האחד לעבדי דוד, ניר לעבדי דוד. הייתי מצפה שיהיה חלק שני, נכון? כל ממלכת ישראל, אפרים וכל בית ישראל חבריו. והנקודה היא שהוא קורא אותו לעשרה חלקים. כלומר, בתוך ממלכת ישראל יש מתחים, הם יבואו לידי ביטוי סביב המתח, תרצה, שכם, שומרון. שכם היא העיר שמחברת. כשיהושע רוצה לכנוס את כל ישראל, גם את השבטים המזרחיים שנמצאים בעבר הגלעד, שאנחנו יודעים, אלקנה נגע בזה, אנחנו יודעים שהם לא ססים, גלעד בעבר הירדן שכן, הוא לא רוצה להצטרף למלחמה של דבורה וברק, נכון? אנחנו יודעים שגדעון מייסר את אנשי פנואל, נכון? כל החבר'ה המזרחיים האלה, אנחנו יודעים שהם גם בונים לעצמם, מזרחיים הכוונה מהמזרח. אנחנו יודעים שהם גם בונים לעצמם מזבח, והאירוע הזה הוא אירוע גדול. יש פה אולי תרבות, אני רוצה להציע, שאומרת אין לנו חלק בדוד ואין לנו נחלה בבין... הכוונה, אנחנו לא חלק מהסיפור הגדול הזה, אנחנו רוצים להיות מאחורה. מענה לדבר הזה נותן משה רבנו, שאומר להם אתם תעברו חלוצים לפני אחיכם. כלומר, אתם רוצים להיות רחוקים, יש פה מכשול טופוגרפי רציני, הירדן שמפריד בינינו לביניכם, אתם חייבים לתת לזה מענה בשותפות בלחימה. מי נותנת ביטוי משמעותי לזה ומאוד קשורה לעמק שמתחתנו? תרצה, בת צלופחד, בת מחיר, בן מחיר, בן מנשה. אנחנו יודעים שחוות יאיר שנמצאות בגלעד, כן, גלעד הרחוק, שלא רוצה להצטרף לעם ישראל, חוות יאיר הם של יאיר בן מחיר, בן מנשה. אני שואל את בנות צלופחד, תגידו, למה אתם רוצות לנחול בצד הזה? תישארו ליד הבני דודים, במיוחד שאין לכם אבא. כמובן יש כאן איזשהו משהו מיוחד בהחלטה שלהם לנחול בצד המערבי ולא בצד המזרחי, עם בני מחיר. והדבר הזה בא לידי ביטוי בתרצה. תרצה שהשם שלה, אנחנו מכירים ששמות של אנשים שניתנו להם נחלה, נשמרים בנחלה. שכם בן חמור, מכירים אותו מהעיר שכם? תרצה, בת צלופחד, נתנה את שמה לאזור הזה, עמק תרצה.
אז אנחנו רואים פה את המתח בין הרחוקים לבין הקרובים, שותפות או לא שותפות. וכשיהושע רוצה לקנוס את כל ישראל בסוף, בסוף מלכותו, את זה אולי אני כן אפתח, כי זה באמת פסוקים יפים. אתם שומעים גם לי? כן. אז כשיהושע קונס את כל ישראל, והוא רוצה להגיד להם, חבר'ה, אתם לא תעבדו עבודה זרה, אתם לא תבנו מזבחות אחרים, אתם תישארו ביחד, לאן הוא קונס אותם? מעולה. ביוסוף יהושע את כל שבטי ישראל שכימה. מזכיר לכם, היה פה איסוף קודם, איפה האיסוף? בהשבעה ישר שעברנו את הגלגל, אתם רואים את, את מזבח יהושע ישר מולנו, כן? זה האזור שמחבר. אז יהושע אוסף את כל שבטי ישראל שכמה, יש לו סיבה טובה לעשות את זה. ויקרא לזקני ישראל ולרשע וכולי, והוא משביע אותם לא לעזוב את דרך התורה, לא להפסיק להיות עם אחד. ואז יש כאן, הוא קורא, ויכרות ברית, ויכרות יהושע ברית לעם ביום ההוא, וישם לו חוק ומשפט בשכם. חוק ומשפט זה בדיוק מה ששכם בא להגיד. אני מחוברת דרומה לירושלים, אני מחוברת מערבה לדרך הים, אני מחוברת מזרחה גם לגלעד. עכשיו שימו לב לדבר מעניין. ויחר דברים אלה והיה את יהושע בן נון, קובלים אותו בנחלתו בתמנת חרס. עכשיו נזכרים במשהו מגניב. ואת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים עברו בשכם, בחלקת השדה אשר קנה יעקב מאת בני חמור אבי שכם, והיו לבני יוסף לנחלה. עכשיו נזכרתם לקבור את יוסף, אתם הבאתם את העצמות שנכנסתם לארץ. אתם כבר כבשתם את שכם, מלך שכם אחד. מה נזכרתם? אני רוצה לטעון, החיבור של שכם, השבועה בשכם, היא בדיוק הסיפור של יוסף. היא בדיוק הסיפור של חלקת השדה, אותו חלקת השדה שיוסף טועה בה, אתם, נכון? אותו שטח פתוח שבו הוא צריך לבחור. כשאנחנו רוצים לכנס לאחדות אחת, שכם היא המקום, ולכן יהושע קוראת פה ברית, ולכן מיד אחר כך, או שמצוין קבורת יוסף, או שבאמת קוברים את יוסף. אבל התנ"ך בא להגיד פה משהו בזה. הדבר הבא שאנחנו מכירים, אנחנו נדלג על המתח בין, כמו שאלקנה הזכיר, בברק, בגדעון, מהמתח בין שבטי הגלעד לבין השבטים ה... בין השבטים בעבר הירדן המערבי, ואנחנו נדלג לחלוקת הממלכה. כשדוד, אני כאילו עוסק פה הקבלה, כשדוד רוצה לצאת מלהיות מזכיר היישוב בית לחם, לאן הוא הולך למרכז השבט? לחברון, נכון? הוא מולך בחברון, ואז מה קורה שהוא רוצה למלוך אצל כולם? הוא מולך בירושלים. יש כאן צעד שהוא יוצא מהנישה השבטית, הוא יוצא מהנישה של, של הבני דודים, ולכן גם יש לו אי הבנה דעתי מאוד קשוח עם זה, עם בני צרויה. מה לי ולכם בני צרויה? אתם אנשים מאוד שבטיים, אתם רוצים להביא את אנש, את חברי מרכז המפלגה או את הבני דודים מהשבט, שהשבט ינהל את כלל ישראל. דוד לא מוכן לזה, הוא יוצא לירושלים. ירושלים בין כתפיו שכן, היא מחברת אותו לבנימין, מחברת אותו לשבטי ישראל, נרחל בני לאה, וכן על זה הדרך. זאת תנועת הנפש של דוד. כשדוד רוצה לקבל לגיטימציה לממלכה שלו, למי הוא הולך? חבר'ה, כפה עליכם, ממש זה בסדר שתלכו, אבל אני צריך את הקשב. כשדוד רוצה לקבל סמכות לממלכה שלו, לאן הוא הולך? לירושלים. לירושלים, והוא פונה לאנשי גלעד, כן? זה כמו להתחיל, זה כמו להתחיל מסע בחירות של ביבי בחמדה. הוא פונה לפריפריה של הפריפריה, לאנשי יבש גלעד, הוא משבח אותם על זה שהם הורידו את גביית שאול ובניו מחומת בישן, ומה הוא אומר להם? by the way, אבל אולי זה לא by the way, וגם אותי המליכו ישראל למלך עליהם. הכוונה, כשאתה מלך, כשאתה רוצה להגיד אני אחד, אתה הולך למקום מרכזי ומשפיע משם על הפריפריה. וכשירובם ורחבם הם ניגשים לממלכה, רחבם הוא בא למלוך, נכון? שלמה מת. וילך רחבם, איפה הוא בא למלוך? וילך רחבם שכם, כי שכם בא כל ישראל להמליך אותו. חזק, נכון? זה ממש ממש בולט. ואז הם שולחים, קוראים, מביאים את ירובעם. ירובעם שוכן בשכם, ויבן ירובעם את שכם בהר אפרים, וישב בה. ירובעם, אותו ירובעם בנבט, שמה המדיניות שלו כלפי יהודה? אתם זוכרים? מה הוא בונה? כל חטאות ירובעם בנבט? ממות.
הוא בונה במות, איפה? בתל. בבתל, המדרש מספר לנו שהוא הציב מחסומים, נכון? הכוונה, מה המדיניות שלו לשותפות עם ממלכת יהודה? אני רוצה מינימום קשר, כן? כמו שעושים לך המון המון מחסומים כדי לעבור לעשות טיול בירדן. הכוונה, מינימום אינטראקציה. ואז הפסוק ממשיך, אחרי שהוא בונה את שכם, הוא מבין ש... אם הוא רוצה לנתק מיהודה, אם הוא רוצה להיות אלטרנטיבה ליהודה ולא חלק, ויבן ירובעם את שכם בהר אפרים, ואז המסקנה, ויצא משם, ויבן את פנואל. זוכרים את פנואל של הקוצים והברקנים? של האלה שלא באו למלחמה? אותה פנואל של החבר'ה שהם לא רוצים להיות חלק? זאת אומרת, ההכרעה שלו מה היא? אני מנתק, אני לא מעניין אותי. הפעם הבאה שאנחנו פוגשים את זה, את אותו נקודה, זה הם במלכות עשה, במלכות אלה בן באשה. אלה בן באשה, אלה בן באשה, עם מי הוא נלחם? עם עשה מלך יהודה. הוא בונה את הרמה כדי מה לעשות? להקים עיר מבצר חזקה שתילחם בבני בנימין. ומה אלה בן באשה עושה דבר ראשון? הוא מולך בתרצה שנתיים, הוא רוצה לנתק. וכאן אני רוצה להגיד, הניתוק מגן זה, יש לו מחיר, כי זו לא יותר הכרעה שהיא גיאופוליטית מול מדינות אחרות, זו הכרעה ערכית תרבותית בתוך החברה הישראלית. האם היא רוצה להיות חלק משבטי ישראל, מיהודה, מגלעד, או האם היא מנתקת למינימום תקשורת? הרוח הקנאית הזאת שדורשת את הניתוק, היא הרוח הקנאית שאני רוצה להגיד, אולי תביא לסופה של ממלכת ישראל. כי אחרי שאלה בן באשה מולך בתרצה, מי הורג אותו? זמרי, ואיפה הוא מולך? בתרצה. ומה הוא עושה כשצרים אליו, כשאומרי בא לצור עליו? הוא שורף את תרצה, מעין גם לי גם לך לא יהיה. כשאיזבל, אחר כך מגיע שינוי בעלילה. אומרי, הוא רוצה לעשות משהו אחר, הוא אומר, המזרח לא טוב לי, גם שכם לא טוב לי, מה אני רוצה? אני רוצה שומרון. הוא קונה את נחלת שמר, צריך לזכור שאומרי, הוא מאזור עמק ישראל, אנחנו מכירים את היכל אחיו, נכון? אשר בישראל, בהקשר של חלקת נבות הישראלי, נכון? אנחנו מכירים את שבטי יששכר, שהם שבטים שהם מאוד פתוחים, הם מגילו זה דוגמה לזה, זה צומת דרכים מאוד משמעותי, צדות גדולים, סוסים, אנחנו מכירים את המתחמים שחפרו בתל ישראל. ועומרי אומר, אני רוצה לא למלוך בתרצה, הוא יוצא מתרצה ובונה את שומרון. יש כאן מחלוקת מאוד משמעותית, לפני שאומרי מצליח למלוך, זמרי שורף את תרצה, כלומר, גם לי גם לוך לא יהיה, אולי כחלק מאותה רוח קנאית, ויש כאן עוד נקודת מחלוקת. זה לא רק מחלוקת טכנית, אז יחלק, תשמעו את הפסוקים, אז יחלק העם ישראל לחצי העם, לחצי. חצי היה אחרי תבני בן גינת להמליכו, והחצי אחרי עומרי. ויחזק העם אשר אחרי עומרי, את העם אשר אחרי תבני בן גינת, וים התבני וימלוך עומרי. אני רוצה לומר, מכירים את הסיפור הזה שיש חמש מערכות בחירות? כאילו לא הכרענו, לא על מה נשים בקלפי, אלא החברה הישראלית עוד לא החליטה איזה חברה היא רוצה להיות. זה הסיטואציה עם תבני בן גינת. אנחנו לא יודעים מה תבני בן גינת רצה לומר. אני שם בפיו הצעה שאומרים מלך ישראל אומר, אני הולך שומרונה, אני הולך להיפתח מערבה לדרך הים. תבני בן גינת אולי, אני שם בפיו טענה, אני רוצה תרצה, אני רוצה לא להיות חלק. וכאן המחלוקת של העם, אותו מחלוקת שראינו שניהלנו אותו קודם בנקודת המחלוקת בשכם. זה שוב, לאן הולכים? אחרי עומרי, מולך יהוא, הוא מולך בשומרון, בגדול ממשיך את אותו קו. הכוונה, אחרי בית עומרי, יהוא, מגיע, בגדול ממשיך את אותו קו. אגב, הנביא אליהו, אגב, מאיפה הוא? אליהו התשבי, אליהו גלעדי. כשהוא רוצה לתת בראש לממלכת שומרון שהלכה קצת יותר מערבה, את מי שולחים לתת להם איזון? את החבר'ה מהגלעד, אולי זה גם מתאים כאילו לאווירה שהפסוקים של אליהו מותירים בנו עם האזור והשיער. אנחנו לא רואים מישהו מהיישוב, כן? אפילו כשאליהו נגלה לאחיו, מה אומר לו? אתה זה עוכר ישראל, מה זה מזכיר לכם? את עמק החור? עמק החור שנמצא שם, שמישהו עשה דין לעצמו? מה אחרתנו יאחריך השם?
מבינים את, מבינים את החיבור? מתח בין אולי ממלכתיות לבין הם, לעשות דין לעצמנו. אין לנו חלק בדוד לבין החלה בין בן ישי. כן, אבל כשהוא הולך מערבה מדי, ואנחנו נראה את זה בפסוקים בנביא, אז הוא צריך לקבל קונטרה מזה מגלעד. ממשיך את העניין, בסוף זכריה הוא המלך האחרון לבן יהוא, מי שהורג אותו, זה, אני מקווה שאני מדייק, זה שלום בן יבש, ואיפה הוא מולך? לא, שלום בן יבש ותרצה, אחר כך פקח, פקח בן רמליה, עוד פעם מזרחה, תרצה, מבני גלעדים, יש שם, שלום בן יבש הורג את, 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 את זכריה אל מול העם. כוונה, יש כאן איזו הכרעה של, אפילו אין לי כבוד למלך, אני הורג אותו לא בחדרי חדרים, אני הורג אותו ככה. וכשאיזבל רוצה לבוא ליהוא ולהגיד לו, חביבי, אתה לא בקלאס, אתה, הם מכירים את הדיבורים האלה אולי בהקבלה לא מחייבת לחברה הישראלית, מכירים את הדיבורים על מציתי האסמים? כוונה, החבר'ה שהם באים לשרוף את המועדון? אז מה היא אומרת לו? השלום זמרי הורג אדוניו. הכוונה, אני מערבית משמרון, משומרון, אתה מאיפה? אתה מתרצה, אתה באת לפרק פה הכל, אין לי מה לדבר איתך. קלאס של מלכה, בת מלך צידונים, כל הביטוי של, של שומרון. החורבן של ממלכת ישראל הולך מזרחה. בסוף, שלושת המלכים האחרונים שמולכים, מולכים תקופות קצרות, מרידות, רצחים, והכל מגיע, אנחנו רואים שהם הם, הם, הם הולכים תרצתה. הם באווירה הזאת. אני רוצה... איפה זה תרצה עתיקה? תרצה עתיקה נמצאת, אמרתי, עם חיים פארה, ממש מעבר לגבעה. אם תסתכל שמאלה, שמאלה לגבעה, הבתים הראשונים זה הבתים הדרומיים שלה, בסדר? זה מחנה פליטים, חיים פארה, תרצה. אם אני הולך לעמוס וב, הנביא יוצא, הנביא נכנס בשומרון המאוד שומרונית. ומה הוא אומר לה? אוי השעננים בציון והבוטחים, נקובי ראשית הגויים, נכון? תשלימו אותי כי אני... באו להם בית ישראל. תודה. רגע, שנייה. יש לך? הנה, עמוס וב. שימו לב לביקורת של הנביא על המעבר שומרונה. אוי השעננים בציון והבוטחים בהר שומרון. הר שומרון, כן, ממלכת שומרון. נקובי ראשית הגויים ובאו להם בית ישראל. עברו כולנה, וראו, לכו משם חמת רבה, ורדו גת פלישתים. הטובים מן הממלכות האלה, אם רב גבולכם מגבולם. השוכבים על מידות שן, כן, מיטות כאלה של, של סטלבט, וסרוכים על ארסותם, אוכלים קרים מצון ועגלים מתוך מרבק, מרבק זה עגלים שמנים. הפורטים על פי הנבל, כדוד חשבו להם כלי שיר. השוטים במזרקי יין, וראשית שמנים ממשכו. עד כאן אין ביקורת. זה מסתדר עם התרבות השומרונית של השפע, של, שמחוברת לעמק ישראל, שמחוברת לבריתות בינלאומיות עם מלכי צידון ועוד. אבל הנביא מכניס להם פה סיומת קריטית. הפורטים תתתם, השוטים במזרקי יין וראשית שמנים המשכו, ולא נחלו על שבר יוסף. אני רוצה, אולי זה קצת מדרשי, שבר יוסף שהם לא נחלו עליו, זה הבחירה שלהם להיות רק שומרונים. רוצה לומר הנביא לבני שומרון, תהיו בשכם. רוצה לומר הנביא אולי גם לבני תרצה, תהיו בשכם. תחברו. והפירוד הזה, לכאן או לכאן, הוא יוצא את המחלה. כשהוא אומר להם, אתם, הוא שמביאה את החורבן בסוף. כשהנביא אומר להם, ולא נחלו על שבר יוסף, אני יכול לראות את יוסף בחלקת השדה, הולך בדרך, טועה. באותה חלקת השדה, ומה הוא אומר? ימינה, שמאלה, את אחי אנוכי מבקש. אתם הולכים שמאלה, אתם הולכים ימינה, בואו לאמצע, תתחברו. זאת תרצה, זאת שכם, זה המרחב שאנחנו נמצאים בו. הם, שנקבל בחירות מחברות. תודה. ירידה מהתמון. ירידה תלולה, כל החבר'ה יורדים, כל אחד מכיוון שונה, ממשיכים לכיוון ירידה, לכיוון היישוב ובקרות. לקראת סיום הכיוון, תודה לאוריה.
תודה לאוריה ולכל החבר'ה. ארתמון שלום, מסיימים את הטיול לארתמון. מתחילים להגיע לכיוון, לחזור לכיוון היישוב פקעות.